הספס הזה להטעות אתכן, עשרות תל אביביות, צעירות ומבוגרות, מוכנות להישבע שאלו הידיים הכי עדינות שנתקלו בהן. אז איך עושים את הגבות? לשאול את המלוות, רק לנקות. עם חוט תפירה בפה ופינצטה ביד, נתן דוידוב מורט ומעצב, מסדר לכל אחת את המסגרת של הפנים, כמו שהוא קורא לזה, ולחשוב שפעם הוא היה טרקטוריסט. לפני הן נבהלות, הן חושבות שעובד בניין או משהו כזה, אני יודע. זה בתור אחת שעשיתי פעם מזמן של דודה שלי הכירה לי, זו פעם האחרונה שאני דורכת שם, ובאמת נתן מציל את הגבות. מה שהייתי עושה אצלכם, מוריד פה קצת, טיפה פה, הם לא כמו קו של נשים. לנשים הייתי מרים קצת פה יותר מדי, אצלך הייתי פה, בקטע הזה מרים, משהו כזה כמו שהראיתי לך. אתה לא מרגיש שזה קצת פוגע בגבריות שלך? בכלל לא. זה מה שכולם חושבים, ואומרים לי כל הכבוד, כל הכבוד. בהתחלה אני לא הבנתי. שאומרים לי כל הכבוד לך, לא הבנתי למה הם מתכוונים. בסך הכל אני עובד ועושה את העבודה שלי. למה הם מתכוונים? לי נראה לי שמה שאתה עכשיו אמרת, כאילו, זה נראה כאילו פוגע אבל לא נכון.